בהצלחה היום. יום חשוב, יום שמח. יום שאתה עשי באמת גאווה גדולה לכולם. אמן. יאללה, איזה מיוחד. הבוקר בבית המלון המאובטח היטב במלמו מתחיל היום הגדול בחייה של עדן גולן. כל האימונים, כל החזרות, כל פיתוח, הכל, כל בחירת המילים ואז תיקון המילים והכוריאוגרפיה והסמלה והעמדה, הכל מתרכז בערב אחד חשוב שבו ההוריקן הידוע אמור לטרוף את הבמה. שלום לכולם. איך יהיה? מה יהיה? יהיה מטורף. מטורף יהיה מאוד? יהיה מרגש, מטורף מאוד. אנחנו חזקים, אנחנו מאוחדים. בתוך הארינה כבר חימום קול. הרקדנים נותנים לנו בינתיים את הטיפים הקטנים שלהם לאתגר הקשה שבדרך. עושים כיף, עושים טוב, נושמים עמוק. שרים. שרים, רוקדים, מרימים את האווירה. אנחנו מתים לעלות על הבמה, ממש ממש ממש, אני מתרגשת שנראה לכולם מה יש לנו להציע. אני חושב שאנחנו סופר מוכנים, אנחנו סופר ערוכים. לכל מה שנביא, האנרגיות סופר גבוהות, אנחנו שומרים על חיוך. אנחנו רוקדים פה ואנחנו עושים שמח ואנחנו אומרים אהבה ונותנים לבבות לכולם. ואז כולם משתחררים. בצהריים מתחילה החזרה הגנרלית האחרונה. גם הפעם למרבה הצער שריקות בוז רמות. אבל עדן למרות כל הקושי כבר מורגלת בכך ופשוט לא מתרגשת. מהר מאוד הבנו שזה נותן לנו הרבה כוח להוכיח ולהראות שיש לנו רק אהבה לתת. כל צעקה שאנחנו שומעים מהקהל, בין אם היא בוז ובין אם היא קריאה לשמחה, אנחנו מאושרים ואנחנו מחזירים בחיוך. קצת מגביר את הרצון להראות להם שאנחנו מפיצים רק אהבה ומפיצים רק טוב. גרד פלס מדברת על מה צריך לעשות בשביל להתנתק. שומרים על חיוך, מתרכזים, באנו לשיר, לעשות את הביצוע, להיות ישראלים, ישראלים מנומסים, נעימים, שאף אחד לא יהיה לו שום תקל איתנו ומנסים שיהיה להם. זוכרים את הזמר ההולנדי יוסט קליין, זה שהתנהג באופן מחפיר במסיבת העיתונאים, כיסה את ראשו בזמן שעדן גולן השיב על השאלות טוב, הוא כבר לא בתחרות ולא יעלה על הבמה הערב. זו דלת החדר ההולנדי היום, בבוקר בארינה נעולה, הזמר הודח באופן תקדימי אחרי תקרית שהוגדרה כאימות פיזי בינו לבין צלמת או צלם שוודי, תקרית שנחקרה בידי המשטרה. איגוד השידור האירופי הודיע שהוא עומד על כך שסביבת האירוויזיון תהיה בטוחה לכולם. We maintain a zero tolerance policy towards inappropriate behavior at all our events, and we are committed to providing a safe and secure working environment for all staff at the contest. האוהדים ההולנדים הגיבו בזעזוע. Disappointment. We're very disappointed. I don't know. I'm just shocked as well. It's a bizarre decision of EBU to do this. מחאות על הדחת ההולנדי היו היום גם מהזמרת האבינארית האירית שסיפרה כמה קשה לקחה את הידיעה שישראל עלתה לגמר. I cried with my team. מחאה הייתה גם מהזמרת היווניה שפיהקה ללא סוף במסיבת העיתונאים בסוף חצי הגמר. שתי אלה לא עלו למצעד הדגלים בחזרה הגנרלית. ישראל יותר היסטורית! ובמלמו אחר הצהריים כמובן שוב הפגנות. עשרות אלפי פרו-פלסטינים חזרו גם היום להפגין נגד ישראל, נגד הכיבוש, נגד המלחמה בעזה ונגד ההשתתפות של ישראל באירוויזיון. ישראל יסלפטרס! ויש כמובן את טבלות האימורים. גם בשעה זו ישראל נמצאת במקום השני אחרי קרואטיה בדירוג האימורים הכולל, ובטבלת האימורים על מה יקבע הקהל בבית היא במקום הראשון. אחרי כל כך הרבה מאמצים מצד צוני ומתנגדי ישראל, איך זה יכול להיות? ספיר חושב שזה הביצוע והחמלה. חמלה? מה זה? אבהי כזה? זה חיבוק? כן, בתחרויות ריאליטי ידוע. האנדרדוג זוכה. באח הגדול האנדרדוג זוכה. מי שמתעללים בו, מי משחרמים בו באח הגדול, הוא מנצח בדרך כלל. זה מה שקורה פה. עושים לבוז. היא האנדרדוג, היא הילד המוחרם. לפנות ערב עדן מקבלת שיחה מישראלית שמאוד מבינה אותה, גל גדות. זה מדהים שבגיל הצעיר שלך את עומדת חזקה ואיתנה ואף אחד לא מזיז אותך. זה מדהים, את לא מבינה איזה עוצמות יש לך. וואו, תודה. מעבר לזה שהורי כאן הוא שיר משוגע והוא מדהים והוא רלוונטי ואת עושה אותו כל כך יפה ומרגש וצמרמורות. תודה רבה, אימאלה. באמת.
זה שאת מצליחה לעמוד ככה מול כולם, אני יודעת כמה זה קשה, ואני יודעת כמה זה לא מובן מאליו, ואת צריכה כל כך להיות גאה בעצמך, ותני לסונאים לסנוע, והדרך הכי טובה, הדרך הכי טובה להילחם בהם זה באהבה. בדיוק מה שאנחנו עושים פה. תודה, אני כל כך מעריכה את זה ואותך, וואו, את כל כך מרגשת אותי עכשיו, תודה רבה לך. גלי מיליוני עוקביה בוודאי יכולה לעזור להמליץ על מספר 6, עדן גולן. תפיצי שיר מספר 6, שכולם יצביעו שם, שיר מספר 6, אתם כולם שם יכולים להצביע. אני מעלה עכשיו בסטוריה. יאללה. וואו, את מושלמת, תודה רבה רבה. עוד כשעה וחצי תחרות אירוויזיון 2024 יוצאת לדרך משונה מאוד, מתוחה מאוד, אנטי-ישראלית מאוד, אבל עם עדן גולן אחת וחמישה רקדנים שמאוד מאוד רוצים להביא כבוד ושמחה למדינה, אולי אפשר לעשות זאת. בהצלחה גדולה מדוב גילר והצלם אורון גולן ממעלה.